שלום לכולכם. יצאנו לפגוש את המתנדבים לשנה שנייה של השירות הלאומי. ראינו את העבודה הקשה ביום ובלילה ללא חשבון ובמסירות עצומה. רצינו להבין מאיכן זה נובע. מדוע החליטו לצאת לשנה שנייה? אני חושבת ששנה שנייה זה ממש יותר מזכות, וזה אפילו חובה. אז מה, להפסיק את זה? כאילו, אם יש לי עוד הזדמנות לעשות את זה עוד שנה, אז למה שאני לא אתן עוד את השנה הזאת? אני חושבת ששנה שנייה תורמת המון, כי בשנה השנייה אתה כבר יודע איפה המקום שלך, יש לך הדרכות שונות. אתה אחראי להיות בזמן, אתה אחראי לעזור לאנשים, אתה מרגיש שצריכים אותך, שזה כאילו כיף. בשלכת עץ עומד, לבדו ברוח, אין לו רגע חם. אני נמצאת בכיתה מורכבת יותר, בהתחלה היה קצת קשה. אבל מהר מאוד נקשרתי לילדים. היה לי די מובן מאליו שאני ממשיכה שנה שנייה. שנתיים משרתים את המדינה וזה מה שאני עושה. אני מאוד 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 אוהבת את הילדים ואני מחוברת אליהם ואהיה איתם בקשר גם אחרי שאני אעזוב ואמשיך הלאה. לראות את הכאב ולהביט לו בעיניים. נגיד שאני מלמדת חניך ללכת ממקום למקום, ואז אחר כך הוא עושה את זה בעצמו, זה הדבר הכי מקסים שיש. הם לא רואים אותך, הם בלי סטיגמות, הם באמת לוקחים את האישיות שלך, את האופי. שזה באמת הדבר הכי מדהים בעולם, כי גילו אם מישהו אומר לך שאת נראית טוב אחרי שהוא הכיר אותך, רק מדיבור ושיח והתנהגות, אז הכי מחמיא תכלס. זה לא מספיק שנה אחת לתרום למדינה, צריך לעשות עוד שנה, כי בעיניי זה שנתיים היחידות שלך בחיים לעשות, לא חזרות עוד שנתיים כאלה שבצורה מקסימלית אתה כל יום באמת מצליח להיות שם בשביל כולם. יש הבדל מטורף בין השנה הראשונה לשנייה. אתה מגיע עם יותר ביטחון, אתה יודע למה אתה מסוגל כבר, למדת מטעויות. התגייסתי לצבא, אחרי כמה הם גילו אצלי בעיות רפואיות. כששחררו אותי, הרגשתי שלא מיציתי את עצמי ולא עשיתי מספיק. אני מרגיש שהשנה השנייה שלי פה בשירות לאומי הרבה יותר איכותית, הרבה יותר משמעותית. יש דברים חדשים שאני יכול להביא עם עצמי וככה לתרום הרבה יותר. אני זוכרת בידותי זועקת. אם ילד בא עצוב, אם אני רואה שילד לא רוצה לקבל טיפול, אז אני מנסה לעודד אותו לשחק איתו. אם אני רואה איזה אמא שילד בצד עצובה. אז אם אני מצליחה קצת לגרום להם לחייך ולשמוח, זה בשבילי הכל. אם רבקי מסכימה עם כל התקופה הקשה הזאת, לבוא לפה לבית חולים, שזה לא נעים לאף אחד לבוא ולעבור ולחוות את כל הטיפולים, זה רק בזכות זה שהבנות שירות מה שהן נותנות לה, נותנות לה את הכוח להתמודד מול הקושי שלה, מול הכאב. כשהיא יודעת שהבנות שירות נמצאות, היא משבע בבוקר מוכנה להתלבש ולבוא. מניסיון שלנו אנחנו רואים שלבנות שירות שנה שנייה יש יותר הבנה, יותר עמקות, יותר רגישות. אני חושבת שזה חובה שכל אחד לעשות שנה שנייה. יש לי זמן לתרום למדינה שלי ולעם שלי, אז ברור שאני אלך. כי אחרי מכלות הכל והתמונה. הנושא של שואה הוא נושא שבעיניי הוא מאוד חשוב להעביר הלאה, ללמוד בעצמי. התחלנו את השנה עם חודשיים של קורס, וכאן אנחנו מדריכות גם באתר, גם בניידות חינוכיות שנוסעות אל בתי ספר. בחורה שמגיעה לעשות שנה שנייה של שירות לאומי, קודם כל גם תורמת עוד מעצמה למדינת ישראל, שבעיניי זה דבר מאוד חשוב, לתת עוד שנה, כי אנחנו יודעות שלא תהיה לנו עוד הזדמנות לתת באמת שנה מהחיים שלנו. בשנה השנייה התרומה היא קצת יותר משמעותית בעיניי לפחות, זאת אומרת אנחנו מגיעות הרבה יותר בוגרות, ואני חושבת שכל עוד אפשר לתרום, אז זה תמיד עושה טוב. מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? הדבר הראשון כששוחררתי מהצבא היה שהחלטתי שאני את חלקי רוצה לתרום למדינה. שאתה רואה שיש התקדמות עם ילד, שילד עושה פעם ראשונה משהו. כאילו אתה מרגיש ממש התרוממות. באמצע השנה הראשונה אני כבר החלטתי שאני רוצה לעשות שנה שנייה. מבחינתי זו הייתה ההחלטה הכי טבעית שיכולה להיות. אין ספק שהשנה השנייה היא נותנת מקום לביטחון, היא נותנת מקום להתמקצעות במה שאתה עושה, והשירות כאן נתן לי כיוון לקריירה שלי בחיים. יש לי הרגשה.
תחושה שמשהו טוב עומד לקרות. זה מגניב שבדור של פלאפונים וסמארטפונים אתה יכול לחבר ילד ממש לשטח ולטבע. ניגש אליי בן אדם, בן 60, מורה, אומר לי, את יודעת, אני כבר 60 שנה גר ברחוב הרב מוליבר, ואף פעם לא ידעתי מי זה. זה היה ממש מרגש. רק אחרי שנה א' אתה נהיה מדריך טוב, מתמקצע, ובשנה ב' יש לך את האופציה פשוט לפרוח. אי אפשר בלי שנה ב', כאילו ההמשך הוא פשוט הכרחי, הוא טבעי. לתת שנייה מהלב. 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 משהו טוב עומד לקרות.